שלום לכולם, הפעם אני רוצה לתת טיפ לאנשים שמחפשים את עצמם ושמתלבטים בכל מיני שאלות פילוסופיות, שאלות תיאולוגיות, ומתלבטים האם ככה או ככה, שחור או לבן, בן אדם יש לו איזה בעיה בקבלת החלטות, אומר רגע, אני צריך לעשות ככה או ככה, מה האמת? והטיפ שבעצם אני רוצה לתת הוא די פשוט, בכל פעם שאתה מתלבט בין כמה אפשרויות, ואתה רוצה לדעת מה האפשרות האמיתית, תדע לך שהאפשרות האמיתית באמת, אתה רוצה את האמת או שאתה רוצה לסבול. אם אתה רוצה לסבול, תמשיך לחפש מה האמת. אם אתה רוצה לדעת מה האפשרות האמיתית באמת, תדע לך שהאמת האמיתית היא שאין הבדל בין האפשרויות השונות. שאין הבדל בין האפשרויות השונות. בן אדם קם בבוקר, אומר רגע, לכת ימין או שמאלה. הוא מסתבך, מה לעשות? ככה או ככה, להתפטר או לא להתפטר, להתגרש או לא להתגרש, לקנות או למכור, מה לעשות? מה, יש לו התלבטויות, יש אלוהים, אין אלוהים, יש בחינה, אין בחינה, כל הזמן מתלבט, לרצות את זה או לא לרצות את זה, ללחם בזה או לא ללחם בזה. אז מי שרוצה לסבול, שימשיך בחשיבה של הרגילה. ומי שרוצה לדעת מה האמת האמיתית, אני מגלה לאדם מה הוא יגלה בסוף. האמת האמיתית היא ששתי האפשרויות, או שלוש אפשרויות, או ארבע אפשרויות, הן בכלל אפשרות אחת, שהאדם, רק בגלל השכל הקטן שלו, רק בגלל זה נראה לו כמו שתי אפשרויות שונות. אני רוצה לתת דוגמה, נגיד הנושא של סיבתיות, האם יש סיבה או אין סיבה לכל דבר? לכאורה, אין סיבה, זה קצה אחד, יש סיבה לכל דבר, זה הקצה השני, ולפעמים יש, לפעמים אין, זה האמצע. עכשיו אנחנו נסביר, הבן אדם מתלבט, האם יש סיבה לכל דבר או אין סיבה לשום דבר, מתלבט. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה, מצד האמת, יש סיבה ואין סיבה, זה בכלל דבר אחד. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? זה יש סיבה, זה אין סיבה, איך אתה אומר שזה דבר אחד? התשובה יותר פשוטה מה שנדמת. אם אנחנו ניקח את ה-יש סיבה, יש סיבה לקצה האחרון, אנחנו בעצם נגיע לכך שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. כי אם אתה אומר שדבר כלשהו, הסיבה שלו זה דבר אחר, אז מנגנון הסיבתיות הוא לא מספיק חזק. כי אז, ואפשר להתעמק בזה ולהסביר את זה, למה זה בעצם, למה בעצם דבר אחד הוא הסיבה של דבר אחר, אז זה לא נקרא, אין פה מספיק סיבתיות. כי יש לנו בעצם דבר שהוא לא כל כך סיבתי. המעבר בין הסיבה לתוצאה הוא מחליש את כוח הסיבה. ולכן כאשר אנחנו נלך עד הסוף האחרון של הנושא של יש סיבה, למה אנחנו נגיע למסקנה? אם נאמר שלכל דבר יש בעולם יש סיבה, מה אנחנו נגיע למסקנה? שכל דבר הוא הסיבה של עצמו? עכשיו נלך לרגע אחד לקצה ההפוך. נאמר שלשום דבר אין סיבה. מה זאת אומרת שלשום דבר אין סיבה? לשום דבר אין סיבה. מה זאת אומרת? ששום דבר, הסיבה שלו, היא לא נפרדת ממנו. כי מה זה נקרא שיש סיבה? סיבה ותוצאה. אז אנחנו שואלים, האם לכל דבר יש סיבה או לשום דבר אין סיבה, כן? אבל אם אנחנו נלך לקצה האחרון, כמו שביש סיבה אנחנו נבין שכל דבר הוא הסיבה של עצמו, גם באין סיבה אנחנו בעצם מגיעים בדיוק לאותה הבנה שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. כי כאשר אין סיבה לשום דבר, פירושו של דבר ששום דבר הסיבה שלו לא קדמה לו, היא לא חיצונית אליו. עכשיו אפשר לומר, עכשיו, מה זאת אומרת בעצם? להגיד שלשום דבר אין סיבה, זה בעצם להגיד שהסיבה של הכל היא כלום. ולהגיד שלכל דבר יש סיבה, וכל דבר הוא הסיבה של עצמו, זה בעצם לומר שמה שקדם לדבר עצמו זה גם כן כלום. בכל מקרה, לא נתעמק עכשיו בעניין, אבל זה רק היה דוגמה להמחיש ששני הקצוות הם אחד, אבל האדם בגלל שאין לו הרבה שכל, הוא מתלבט, ככה או ככה. תן דוגמה נוספת, בן אדם מתלבט, נגיד מה לעשות, לעשות את זה או את זה. האדם באמת בלחץ, לא יודע מה לעשות את זה או את זה. אבל למה האדם מתלבט? כי אין לו הרבה שכל, אם היה לאדם שכל, לא מבין, שזה לא משנה. בשני המקרים, האושר שלך לא תוריד במה שתעשה, בשני המקרים. הרי אם אתה לא מאושר מבפנים, בכל מקרה מובטח לך שבשני המקרים תמשיך לסבול. ואם אתה מאושר מבפנים, זה גם כן לא משנה, בשני המקרים מובטח לך שתמשיך ליהנות, אז מה זה משנה? אלא מה, שהאדם בגלל שהשכל שלו קטן, הוא לא מבין שזה בכלל דבר אחד. ואפשר לתת עוד הרבה מאוד דוגמאות לדבר כל דבר ודבר, יש באתר מלא דוגמאות שאהבה ושנאה בקצה שלהם זה אחד, אהבה זה להכיל את הכל. ששום דבר לא קיים מלבד אישות אחת. ושנאה זה לא להכיל שום דבר, שזה בעצם גם כן להעלים את הכל. אז עוד פעם חזרנו לאישות אחת. לדוגמאות על עצלנות ו...
עצלנות וזריזות. אם אתה תהיה מספיק זריז, אתה בסוף תנוח, תוכל להיות עצלן, וכו' וכו'. בכל מקרה, מה שאני בא לומר בשורה התחתונה, שבקצוות, בקצה האחרון, הכל אחד, ולכן כאשר האדם בכל תחום ותחום, בפרט בשאלות פילוסופיות תיאולוגיות, שמענו שואל את עצמו, יש לבחירה או אין לבחירה? יש אלוהים, אין אלוהים? לשמור את התורה, לא לשמור את התורה, כן? כל השאלות האלה. התשובה היא פשוטה, אתה רוצה לדעת מה האמת? האמת היא, קח דף, תרשום את האפשרות האחת, תקצין אותה, עכשיו תרשום מולה את האפשרות ההפוכה שלה, תקצין אותה, עכשיו תיקח את שתי האפשרויות, תשים אותם אחת על השנייה ותחבר אותם לישות אחת. זאת אומרת, תנסה להבין כיצד שתי האפשרויות עליהן בכלל אפשרות אחת. אז הדבר הזה לא נשמע הגיוני, מה זאת אומרת? תגיד לו, רגע, יש לי בחירה או אין לי בחירה? אז אני אומר לו, אתה יודע, מצד האמת בחירה ואין בחירה זה בכלל אותו דבר. הוא אומר, מה זאת אומרת? זה יכול להיות אותו דבר. אבל מי שרוצה להמשיך לחפש, שזה בסדר דמור לחפש, אני בעד לך שבן אדם יחפש את האמת, עוד בוקר שאמשיך לחפש. כל מה שאני נותן זה טיפ בחיפוש. כאשר אתה מחפש, תנסה לחשוב, אולי בכלל שני הפכים הם דבר אחד. האדם מניח, יוצא מנקודת הנחה, ששני הפכים שתי ישויות שונות, ואז הוא מתחיל להתלבט. זה נכון או זה נכון? איזה הפך הוא נכון? ומה שאני בעצם אומר זה, תחשוב גם על האפשרות ששני ההפכים הם ישות אחת. ואם תחשוב על זה, בסופו של דבר תגלה שזאת האמת. כמו נגיד, מי ברא את אלוהים? האם מישהו ברא אותו? או שהוא הראשון והוא תמיד קיים? מצד האמת, שתי התשובות נכונות. בדיוק באותה מידה, להגיד שמישהו ברא את אלוהים. כי באמת, מצד האמת, מישהו ברא את אלוהים. ומצד שני, אף אחד לא ברא את אלוהים, ואלוהים תמיד היה קיים. שניהם נכונים. איך זה יכול להיות? מי שיחקור, ינסה להבין מה זה אלוהים, יגלה שאלוהים, אפשר לומר עליו שמישהו ברא אותו, ואפשר לומר שהוא תמיד היה קיים, הוא ברא את עצמו נגיד, או שתמיד, שאף אחד לא היה צריך לברא אותו, ושניהם יהיו נכונים באותה מידה. בשורה התחתונה, כאשר אדם מחפש, שתמיד לחשוב על האפשרות השלישית, האפשרות הלא לוגית במרכאות, שהיא בעצם האפשרות האמיתית, שכאשר אדם חוקר, בסופו של דבר הוא מגלה את האמת, ששני ההפכים הם אחד, וכאשר האדם מגלה ששני ההפכים הם אחד, אז הוא חי חיים טובים באמת, כי כבר הסברתי שברגע שאדם מתחיל לחפש את האמת, בסופו של דבר הוא מגיע לקונפליקט מאוד רציני. כי בשכל האנושי אפשר כל דבר להוכיח שהוא נכון, ושגם ההפך שלו נכון. עוד פעם, בשכל האנושי אפשר להוכיח שכל דבר הוא נכון, וגם בו זמנית להוכיח שההפך של כל דבר גם הוא נכון בדיוק באותה מידה. שכאשר האדם יש לו שכל, עכשיו אם האדם אין לו שכל, אז הוא לא מבין מה אמרתי בכלל. הוא אומר, כן, כן, הבנתי, אבל זה לא מטריד אותו. אבל אם האדם יש לו שכל, הוא מבין את מה שאמרתי, הדבר הזה אמור לעשות לו כאב ראש. הוא מצד אחד מבין שזה נכון, מצד שהוא מבין שזה נכון, שההפך נכון. שזה נקרא שאלת כל השאלות, שהוא מבין ששני ההפכים נכונים, מה שרבי נחמן בחלק א' בתורה סמך ד' בליקוטי מורן אמר, הנושא של החלל הפנוי, שמוכרחים לומר בו יש ואין, שהוא גם יש וגם אין, בו זמני. אבל מי שמחפש את האמת האמיתית, בסופו של דבר מגלה ששני ההפכים הם אחד, ואיך בן אדם יכול לגלות את הדבר הזה? על ידי העצה שנתתי כל דבר לשאול, אולי ההפך הוא הנכון? לא אולי משהו שונה נכון, קח תיאוריה ותשאל אולי ההפך נכון, אולי בדיוק הפוך נכון, נגיד אלוהים נתן את התורה, אולי הוא נתן את התורה כדי שלא נקיים אותה, אולי כל מה שהשכל אומר זה לא נכון, אולי בן אדם צריך דווקא למלא את האגו שלו, אולי בן אדם צריך דווקא לא למלא את האגו שלו, מה האמת? בן אדם צריך לחפש את האמת, אולי ההפך הוא הנכון. ואם בן אדם תמיד לחפש את ההפך, בסופו של דבר השכל שלו יגדל, השכל יגדל, ואז הוא יבין ששני ההפכים הם אחד, ואז גם החוויה האישית של האדם תהיה חוויה של אחדות ושל כולם, המשך יום של התבוננות שמביאה את האדם לאחדות אמיתית.